נכנסו לחשף, לאתר עיקורי תת קרקע ערכיים. הגענו לכאן, מצאנו אזור שאנחנו רואים שיש פה בגן שעשועים שהיה בעבר מעין לונה פארק קטן, ובפנים מתחם שיגורים. אנחנו מעריכים שגם פה איפשהו יש חלק של תת קרקע. אנחנו עכשיו ניכנס ונחשף, אבל ממש אפשר לראות את המתחם שיגורים מתוך הלונה פארק והפארק משחקים של הילדים.